כיצד מתיישבת אמונתך בבראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ עם ידיעתך המדעית על היווצרותו של העולם? אז תסבירי לי קודם כל את הפסוק בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. איזה אינפורמציה אני שואב עם הפסוק הזה? ודאי שלא אינפורמציה מדעית. זה מילה ריקה. אני שואל לך איזה אינפורמציה. אני אין יכול לשאול ממנו שום אינפורמציה. המילה ראשית יורדת מיד בעיה מטאפיזית שאין אך יכולים לפתור אותה בכלל. האם בכלל המציאות יכולה להיות התחלה, מבחינה קונספטואלית, וזה לא שאלה אמפירית. והמילה השנייה בתורה גם כן אנחנו יודעים את משמעותה. כן, היא מציינת יחס שבין אלוהים והעולם. מהותו של היחס הזה אין אנחנו מכירים אותה. זה פסוק הראשון בתורה, בכלל לא בא למסור אינפורמציה. בכלל מי שמבין כן, מה זה התורה, הוא מבין שהתורה בכלל לא מספק אינפורמציה לאדם. מה שמספק אינפורמציה לאדם זה טקסטבוק באיזה מקצוע מסוים. המשמעות של הפסוק הראשון בתורה הוא שהעולם איננו אלוהים. וזה לא עניין אינפורמטיבי. ושלילה, כן, גם של הפוליטאיזם, אשר האלים שלו שייכים לעולם, גם שלילה של הנצרות, אשר למעשה, או לכאורה, קיבלה את המושג של האל הטרנסצנדנטי, זאת אומרת שאיננו בעולם, אבל יחד עם זה מיד היא הלבישה אותו. דמות אנושית הכניסה אותו לעולם. וזה גם השלילה של האתאיזם, אשר בשבילו העולם הוא היש. זאת אומרת, העולם הוא אלוהים. הפסוק הראשון בתורה שולל שלושת הדברים האלה. שולל אל שהוא בעולם, הוא שולל גם אל שנכנס לתוך העולם, והוא שולל שהעולם עצמו הוא אלוהים.